שלום וברכה, מסכת בבא בתרא, דף ל"ח, אנחנו מתחילים בדף ל"ז עמוד ב', תשובה שנייה מלמטה. עמרי חכמני הרדאי. היי מאן דזאבין דיקלה לחברי, אדם שמוכר דקל בודד לחברו, כאן אילי חברו קונה משיפולה עד תהומה. הוא מבהר הרשב"ם שהמילה שיפולה הכוונה לשולב של הדקל, על פי תרגום האונקלוס. כלומר, כל הקרקע משולי האילן, דהיינו שפת הקרקע עד תהום של הקרקע, שייכת לקונה. וזה לא סותר את מה שאמרה המשנה, שמי שקנה שני דקלים אין לו קרקע, כי שם הכוונה לקרקע סביבות האילן. שמי שקנה שני דקלים, וודאי דקל יחידי, אין לו סביבות האילן, כמו שיש למי שקנה שלוש אילנות. שהוא יש לו את הקרקע ביניהם, וחוץ עליהן, כמלוא אורה וסלו. אבל כאן מדובר על הקרקע שנמצאת תחת האילן. והסיבה לדבר, כיוון שאדם קונה את האילן לפירותיו, אז חלק מהעסקה שהאילן צריך להתקיים מקר כזו. ומציין הרשב"ם שתי השלכות מעשיות לדברי חכמי נהרדאי. נפקא מינה ראשונה, שגם אם ימות האילן, איתה הלוקח אילן אחר במקומו. נפקא מינה שנייה, שאין בעל השדה יכול לחפור תחת האילן, אפילו למטה מאלף אמה. הפכנו דף מתקיף לרבה, מקשה רבה על דברי חכמי נהרדאי. מדוע נאמר שהלוקח קנה את הקרקע שכנגד האילן? הרי שנינו ביחס למי שקנה פחות משלוש ילנות שהוא לא קנה קרקע. בפשט הדברים שהוא כלל לא קנה. ואם אתם חכמי נהר דעאי, אמרתם את הדברים שלכם מפני שהיה קשה לכם, שכיוון שלהתקיים בקרקע זו קנאו הלוקח, אז נמצא שהוא קנה גם את יניקת הקרקע, ולכן אמרתם שיש לו זכות אילן אחר במקומו של זה, אחר שייבש או יקצץ, ולמלא, אבל יכול המוכר לומר ללוקח, קורקע מדריש קזביני לך. האילן שמכרתי לך, הוא כמו שאנשים רגילים למכור את קרקור הגינה, שהלוקח מניחו בקרקע עד שיגמור את פריו, ואז הוא עוקר אותו. וכך גם אני לא מכרתי לך את האילן לפירותיו, אלא להניח את האילן בקרקע שלי כל הימים שהוא צריך לקרקע עד שיבש, אבל לא מעבר לכך. אז על משקל, הקור קורגמה דרישקה וזיל, כמו שעוקרים את הקרקום אחר שנתבשל ואינו יכול לטע קרקום אחר במקומו, יכול המוכר לומר ללוקח, גם אתה לא תיטע אילן אחר במקום האילן הראשון. אלא אמר רבא, האפשרות לומר שהלוקח קונה את הקרקע שתחת האילן, זה אם מדובר שבבא הלוקח מחמת טענה, שהוא טוען כנגד המוכר, בפירוש מכרת לי את האילן ואת הקרקע שתחתיו, שבמידה והוא יתייבש או יקצץ, אני אוכל ליטע אילן אחר במקומו. והמכירה היה בשטר, ואכלתי את האילן הזה במשך שני חזקה, ולא ערערת על כך, ולכן לא נזהרתי בשטרי יותר משלוש שנים. שבאופן הזה, זה לא דומה למכירה של קורקמא דרישקה. אמר לי שאל מר קשיש אברי בנו דרב חזדא לרב אשי, והי לקורקמא דרישקה זבין ליה, מה יבא ללמייבד? מבאר הרשב"ם את השאלה, מאחר שלדברי רבא, הקונה דקל יחידי נאמן בטענה זו. ויש לו זכות על הקרקע, והוא ייטע אילן אחר במקום האילן הראשון. אז מה הסעד המשפטי שעומד לטובת המוכר, כאשר הוא אכן מוכר קורקמא דרישקה? דהיינו, שאם מכר לו סתם דקל לפירותיו, ולא פירש לו, שהוא מוכר לו את הקרקע, שאמרנו שבמקרה כזה, הוא לא מכר קרקע ללוקח, ולכן, אם יתייבש או נעקר העץ, הלוקח לא ייטע אחר במקומו. מה יכול המוכר לעשות כדי שלא יהיה הלוקח בה מחמת טענה שהרי כל אדם יטעון אחר שלוש שנים שפירש לו המוכר קרקע, ומאחר שהוא נאמן בטענתו, הוא יוכל לטעת עץ אחר במקום העץ הראשון. ענה רבה שהיא למרקשישה, היא באה אלה למחויי. חובה למוכר למחות בתוך שלוש השנים ולהודיע שהוא לא מכר ללוקח קרקע, אלא המכר היה בדומה לקורקי מדרישקה, ומשום כך, לא יוכל הלוקח לטעון אחר שלוש שנים שטר היה לי ועבד, שכיוון שמכה בו המוכר, אז היה ללוקח להיזהר בשטרו. הוא מביא רבה שהיא הוכחה לדבריו על דרך השלילה. דהי לא תאמה אחי, כי אם לא תאמר כך שמחאה לחצאי נחשבת כמחאה, דהיינו שהוא מוכה שהוא לא מכר לו את הקרקע לצמיתות, אבל הוא מודה שמותר לו לאכול עכשיו את הפירות מן הקרקע, ותרצה לומר שמחאה יעילה היא רק כאשר מדובר על מחאה גמורה. לדוגמה שהוא טוען שפלוני גזל ממנו את הקרקע. אבל אם כך, האני משכנתא דה סורה, אז המשכנתאות הנהוגות בעיר סורה, שהלווה נותן את הקרקע למלווה, דכתב בה אחי, וכך כתוב בשטר המשכנתא, במשלמשניה אילין, טיפוק ארדה בלא כסף. לאחר איקס שנים, תצא ותחזור הקרקע מהמלווה ללווה בלא תשלום נוסף, והרי קיים החשש, איכא וישלה שטר משכנתא. אם הלווה יכבוש, דהיינו יסתיר את שטר המשכנתה. ואמר, לקוחי בידי, ואין לי שטר מכר, שהרי החלטיה השנה חזקה, ולא היה על כך יראו. הכנה מדי מהימן? אז האם במקרה כזה הוא יהיה נאמן? האם מתקנר הבנן מילתא דעתי בלידי פסדה? האם חכמים יתקנו תקנה שייתכן שהלווה יצא נפסד ממנה? אלא בהכרח שתקנת משכנתא דסורה מסתמכת על כך שהיא באה אל אלם למחוי. שצריך הלווה למחות פעם בשלוש שנים, שלמרות שהמלווה אוכל פירות ברשות, הקרקע לא נמכרה לו לצמיתות, מה שאומר שמחאה לחצאי נחשבת כמחאת תקינה. ההכנה מי, אז כך גם ביחס לאדם שמוכר אילן לפירותיו, או כור מדרישקה, היא באה ללמחויי. הוא צריך למחות, והמחאה מועילה. ואומרת המשנה, שלוש ארצות לחזקה, יהודה ועבר הירדן והגליל. מסביר הרשב"ם, שלוש ארצות קיימות בארץ ישראל, שהן חלוקות זו מזו, לעניין חזקת שלוש שנים. הוא מפרט את המשנה. אם היה בעל הקרקע ביהודה, והחזיק אדם בקרקע שלו שנמצאת בגליל, או לחילופין, היה בעל הקרקע בגליל, והחזיק אדם בקרקע שלו שנמצאת ביהודה. אז למרות שהמחזיק בקרקע החזיק בה שלוש שנים בלא מחאה, זו אינה חזקה עד שיהיה עמו במדינה. והגמרא תפרש את טעם הדבר שסתם יהודה וגליל כי שעת חירום דמי, שאין שיירות מצויות מזו לזו. כך שמחאת בעל הקרקע לא נחשבת כמחאה אפקטיבית, שהרי אין מי שיגיד לו למחזיק שמחאה בעל הקרקע שהוא יוכל להיזהר בשטר המכר. אז כיוון שבעל הקרקע אינו יכול למחות מחאה אפקטיבית, למרות שהוא לא מיכה כלל, הוא לא הפסיד בשתיקתו, והמחזיק היה צריך להיזהר בשטרו, שהרי הוא יודע שאין בעל הקרקע יכול למחות, ואין מחאה אפקטיבית עד שהם יהיו באותה מדינה. כגון, שבעל הקרקע ביהודה בעיר אחת, ואדם אחר החזיק בקרקע ביהודה בעיר אחרת. שכיוון שיש שיירות מצויות באותה מדינה, אז בעל הקרקע היה צריך למחות, ואז המחזיק בקרקע היה יודע שהוא צריך לשמור את שטר המכירה. ואם בעל הקרקע לא מחה, אז הוא גרם את ההפסד לעצמו. חולק על כך, אמר רבי יהודה, שלא אמרו את התקופה של שלוש שנים לעניין חזקה, אלא כדי שיהיה בעל הקרקע באספמיה, דהיינו בספרד, שזה מקום הרחוק מהלך שנה מארץ ישראל. ויחזיק אדם בקרקע במשך שנה בארץ ישראל, וילכו ויודיעו לבעל הקרקע על כך במהלך השנה השנייה, ויבוא בעל הקרקע מאספמיה לשנה אחרת. דהיינו, לשנה השלישית, ואם חי על כך. וזו הסיבה שהעריכו חכמים את שני החזקה לזמן מרובה של שלוש שנים. ולא כפי שהסברנו שהטעם שהתקנה היא שלוש שנים, כי זה זמן ההתיישנות, שעד שלוש שנים אדם שומר את השטר. אלא שלרבי יהודה, הדבר שיוצר את החזקה הוא, שלא ייתכן שאדם ייתן למישהו אחר לאכול את התוצרת של הקרקע שלו בלא רשותו ואפילו שעה אחת. וכל הסיבה שחכמים תיקנו והעריכו את משך הזמן לא שנים, משום שפעמים היה מערער רחוק. זאת אומרת, שלדעת רבי יהודה, אם היה מערער בעיר, כך שבוודאות הוא ידע שהמחזיק אוכל מהשדה, והוא לא ערער על כך, אז החזקה היא מיידית. ושואלת הגמרא, מה איכה סבר תנקמה? מה תנקמה סופר? שהרי איכה סבר מחאה שלא בפניו הביא מחאה, שבעל הקרקע יכול למחות במחזיק אפילו שלא בפניו, כגון ששניהם דיירים בעיר אחת, ומכה בעל הקרקע בפני שניים מן השוק, שלא בפניו של המחזיק. וסוברת הנקמה שזו נחשבת מחאה תקינה, מפני שחברה חברה איטלי, וודאי שהדבר התפרסם, וישמע מה המחזיק בדבר, ולכן היה לו להיזהר בשטרו, ומזה שהוא לא נזהר לשמור את השטר, הוא הפסיד. ולכן נקת הנקמה שמחאה תקינה זה רק מחאה עד שיהיה עמו במדינה אחת, שכיוון ששניהם במדינה אחת, אפילו שהם לא בעיר אחת, ישמע המחזיק מן המחאה. אבל אם כך, אפילו אם הם היו ביהודה וגליל, נמי, גם אז זו צריכה להיחשב כמחאה תקינה. ולחילופין, אי סבר תנא קמא, שמחאה שלא בפניו לא אהב יהיה מחאה תקינה, כפי שעולה מדברי תנא קמא, שאם היה בעל הקרקע ביהודה, והמחזיק החזיק בקרקע בגליל, אינה חזקה, אז אם כך, אפילו יהודה ויהודה נמי לו, גם אם שניהם היו ביהודה. אבל לא באותה עיר, אז גם אז המחאה אינה תקינה, ומדוע אמרת נקמה, שאם שניהם באותה מדינה, אז המחאה תקינה. עונה על כך, אמר רבי אבא בר ממל, שאמר רב, לעולם כסברת נקמה, שמחאה שלא בפניו, הביא המחאה תקינה. ולכן אמרת נקמה, שאם הם נמצאים באותה מדינה, המחאה תקינה, אפילו שהם לא נמצאים באותה עיר. ומה שהיה קשה לך, אז אם כך, כאשר הם נמצאים ביהודה וגליל, מדוע המחאה אינה תקינה? זה מפני כי ומשנתנו בשעת חירום שנו. מבייר הרשב"ם שתיגרות יש בין יהודה וגליל, ולכן אין שיירות מצויות מזו לזו. כך שגם אם בעל הקרקע ימחה, לא יבוא הדבר לאוזניו של המחזיק, והוא לא ייזהר בשטר המכר. אז כיוון שמחאתו של המערער אינה מחאה, אז חזקתו של זה אינה הופכת להיות חזקה. שהרי כל הטעם שחזקת ג' שנים מייתרת את ההוכחה על ידי שטר המכר, משום שהמחזיק בקרקע יכול לטעון, מדוע לא מחית בתוך השלוש שנים הראשונות שהחזקתי בקרקע, ואילו במציאות של יהודה וגליל, המחזיק לא יכול לטעון כך, שהרי בעל הקרקע לא יכול היה למחות. שואלת הגמרא, ישנה יהודה וגליל דנקית? מדוע נקת הנקמה דווקא דוגמה של יהודה וגליל, שהרי אם אתה מסביר שמדובר בשעת חירום, אז הוא הדין לכל המלכויות שיש חירום בין זו לזו, והיה התנא צריך לשנות שכל הארצות חלוקות לחזקה בשעת חירום. מתרצת הגמרא, האקא משמלן, הפכנו דף. בא רבי אבא בר ממל להשמיע לנו שהסיבה שהתנא במשנה נקט דווקא את הדוגמאות הספציפיות של יהודה וגליל, מפני דסתם יהודה וגליל, כי שעת חירום דמו. שהיות שאין שיירות מצויות מיהודה לגליל ומגליל ליהודה אפילו בשעת שלום, אז זה דומה כשעת חירום בשאר מלכויות. אבל בשאר מלכויות, בשעת שלום, יש שיירות המצויות מזו לזו, ומחאה שלא בפניו היא מחאה תקינה, ולכן ג' שנים ללא מחאה יוצרות חזקה. זאת אומרת, שמה שאמר רבי אבא, בשעת חירום שנו, אין הכוונה שמדובר לשעת חירום בין יהודה לגליל, אלא שיהודה וגליל לעולם דינם כשעת חירום של שאר מלכויות. ואומר תוספות בסוף העמוד הקודם, הערה עקרונית. שכל הזמן נוקטת הגמרא את הלשון האם המחאה נחשבת כמחאה או לא נחשבת כמחאה, והיא לא נוקטת לשון האם החזקה נחשבת כחזקה או לא. וזה מפני שעניין החזקה בקרקע תלוי ביכולת המחאה של בעל הקרקע, ולא בתפיסת הקרקע על ידי המחזיק. כי כאשר אדם מחזיק בקרקעותיו של חברו, יש לדבר פרסום, כי בעל הקרקע חוקר ושואל על נכסיו, כי יש לו אינטרס לברר את הדבר. מה שלא ניתן לומר ביחס למחאה, שאין למחזיק בקרקע אינטרס לבדוק האם בעל הקרקע מוחה, ואולי אפילו להפך, יש לו עניין לא להעיר את המתים. ולפיכך, תלתה הגמרא את עניין החזקה דווקא במחאה, שאם המחזיק בקרקע לא יכול לשמוע את המחאה של בעל הקרקע, אז מה יועיל שהוא מחה? זה הרי לא יגיע לאוזניו של המחזיק בקרקע, והוא לא ייזהר לשמור את שטר המכר. וממשיכה הגמרא בענייני מחאה שלא בפני המחזיק. אמר רב יהודה אמריו, אין מחזיקים בנכסי בורח. כלומר, מסביר הרשב"ם, אם אדם החזיק בנכסי בורח, אז אין חזקתו חזקה. מפני שרב סובר שמחאה שלא בפניו אינה מחאה תקינה. וכיוון שהבורח לא יכול למחות, אז גם חזקתו של המחזיק אינה חזקה. ומסתבר שרב סובר כרבי יהודה במשנה, שאמר, ילכו ויודיעו. דמשמע שצריך למחות בפניו. הוא מספר רב יהודה, כי אמרית קמדה שמואל, כאשר אמרתי את דברי רב לפני שמואל, וזה היה אחר פטירתו של רב, שנפטר לפני שמואל, כפי שעולה מהגמרא במסכת חולין, שאומרת שכל זמן שהיה רב קיים, רבי יוחנן היה שולח לו שאלות ונוקט לשון לקדם רבנו שבבבל, וכאשר נפטר רב, היה רבי יוחנן שולח לשמואל שאלות ונוקט לשון לקדם חברנו דבבבל. אז לאחר שרב נפטר, בא רב יהודה ללמוד לפני שמואל, ואמר לפניו את דברי רב. מספר רב יהודה, אמר לי על כך שמואל, וכי למחות בפניו הוא צריך? הרי אין צורך שהמחאה תהיה בפני המחזיק, מפני שמחאה שלו בפניו היא מחאה תקינה. אז מדוע לא ניתן להחזיק בנכסי בורח? הרי הבורח יכול למחות בפני שניים במקום בו הוא נמצא. ומבקשה הגמרא, ורב שאמר שאין מחזיקים לנכסי בורח, מהי כמה אשמלן? מה הוא בא ללמד אותנו? שמחאה שלא בפניו לא הביא המחאה? והאמריו בעמוד הקודם, ודבריו הובאו על ידי רבי אבא בר ממל, שלדעת תנקמא במשנה, מחאה שלא בפניו הביא מחאה. ומין הסתם, רב טרח להסביר את דברי תנקמא, כי הוא כנראה סובר כמותו. מתרצת הגמרא, שרב תעמדתא נדידנקא מפרש ולילוס וירא ליה. רב פירש את טעמו של תנקמא כדי שלא תהיה סתירה בין הרישא של דברי תנקמא לסיפא של דברי תנקמא. אבל הוא עצמו לא סובר כתנקמא, אלא כרבי יהודה. עד לכאן גרסה ראשונה של הדברים שאמר רב יהודה בשם רב, ויהי כדאמרי ויש שאומרים שכך היא גרסת הדברים שאמר רב יהודה אמר רב, מחזיקים בנכסי בורח, מפני שמחאה שלא בפניו נחשבת למחאה תקינה. והיה הבורח צריך למחות במקומו, ואם הוא לא מחאה... אז הוא גרם הפסד לעצמו, מפני ששיירות מצויות, ולכן, אנא סהאדי, אנו בית הדין, נחשבים כעדים בדבר, שנודע לו שאחרים החזיקו בקרקע שלו. ולא יכול הבורח לטעול, לא ידעתי מכך, ולכן לא מחיתי. כי השיירות המצויות, הופכות את הפרסום לדו-כיווני, כשם שמחאה שלו בפניו נחשבת כמחאה תקינה, משון דחברא, חברא היטלי, ושמה המחזיק, את מחאתו של זה המערער, אז כך גם, צריך לומר, שנודע למערער שהחזיק זה בקרקע שלו, ואם בכל זאת הוא לא מחה, אז הוא גרם את ההפסד לעצמו. ועל פי ההסבר הזה אומר הרשב"ם שצריך לומר, שמה שנקט רב בורח זה בלאו דווקא, כי כך הדין לכל מי שהרחיק מארצו. והסיבה שהוא נקט בורח, כי אין דרך בני אדם להחזיק בקרקע של אחרים בגזל, אלא זה מצוי בקרקע של בורח. וממשיך רב יהודה ומספר, כי אמרית הקמי כאשר אמרתי את הדברים, של רב, לפני דשמואל, אמר לשמואל, פשיטא שככה דין דה מחזיקים בנכסי בורח. וכי למחות בפניו הוא צריך? הרי משנתנו אמרה במפורש, שלוש ארצות לחזקה. ומזה שמענו שמחאה שלא בפניו אבי המחאה, אז מה ברב לחדש? וממילא נשאלת השאלה, ורב, מהי כמה שמלן? אז מה באמת הוא בא להשמיע לנו בדבריו? האם הוא בא להשמיע לנו שמחאה שלא בפניו אבי המחאה תקינה והאמר הרב חדא זימנא, הוא כבר אמר את הדברים פעם אחת. שהרי רבי אבא בר ממל הביא בעמוד הקודם את דברי רב שהסביר בדעת הנקם שמחאה שלו בפניו אבי מחאה ומזה שרב טרח להסביר את דברי תנקם ממש מה שהוא סובר כמותו. אלא מתרץ את הגמרא, הקא משמע לן בא רב להשמיע לנו ואפילו אם בעל הקרקע מיכה בפני שניים שאין יכולים לומר לו למחזיק בקרקע על דבר המחאה, בכל זאת אבי המחאה. ומביא הרשב"א מציאו המציאות כגון שמחה בעל הקרקע, בפני חיגרין, או אנשים שהולכים למדינת הים, והם רחוקים מאותו המלכות שדר בה מחזיק בקרקע. למרות זאת, זו, זו נחשבת למחאה תקינה, שלמרות שהם עצמם לא יאמרו את המחאה למחזיק, חברה חברה היטלי. אז כיוון שיש אפשרות למחאה, יש גם אפשרות לחזקה ללא שטר מכר, לאחר חזקה של שלוש שנים בקרקע ללא מחאה. ומאותו הטעם אמר רב שמחזיקים בנכסי בורח, כי לא משנה היכן הוא נמצא, הוא יכול למחות. ושמואל, שהיה מקשה על דברי רב ואומר שפשיטא שהדין הוא כך, שהרי וכי למחות לפניו הוא צריך, הוא לא מקבל את מה שאמרנו שלרב ניתן למחות בפני אנשים שאין יכולים לומר על המחאה למחזיק, שכך אמר רב ענן. לדיד מפר אפר שלי מנדמר שמואל. שמואל בעצמו הסביר לי את הדבר. שרק במקרה שמחאה באה לקרקע בפני שני בני אדם שיכולים לומר לו למחזיק על המחאה, אז אבי המחאה. אבל אם מחאה באה לקרקע בפני שני בני אדם שאין יכולים לומר לו למחזיק בקרקע על המחאה, אז במקרה כזה, המחאה לא אבי המחאה תקינה. ורב לעומת זאת שסובר שניתן לעשות מחאה תקינה בפני שני בני אדם שלא יכולים ללכת ולומר על המחאה למחזיק, זה מפני שהוא סובר שחברך חברה היטלי, יש לו חבר, וחברה דחברך, והחבר ה של החבר שלך, חברה היטלי, יש לו חבר. דהיינו, רב סרן שמואתי, או כמו שמישהו תיקן אותי, סגן אלוף שמואתי, מעביר את השמועה כאש בשדה קוצים. ולעניין פסיקת הלכה, אמר רבא, היא הלכתה שאין מחזיקים בנכסי בורח, וגם היא הלכתה האשר מחאה שלא בפניו אב ימיך. מקשה הגמרא על דברי רבא תרתי? הכיצד ייתכן ששני הפסקים הללו נכונים? והרי הטעם שהם מחזיקים בנכסי בורח זה מפני שמחאה שלא בפניו אינה מחאה, שכיוון שלא יכול הבורח לערער ולמחות, אז לכן המחזיק לא יכול להחזיק. אז איך אמר רבא בפסק השני שמחאה שלא בפניו אביה מחאה? שהרי משמעות הדבר שגם חזקה שלא בפניו יכולה לייצר חזקה, אז אם כך מחזיקים בנכסי בורח. שהרי יכול היה הבורח למחות היכן שהוא נמצא, ומזה שהוא לא מיכה, הוא גרם לעצמו את ההפסד. מתרצת הגמרא, לא קשיא, אין סתירה בין שני הפסקים שאמר רבא, כאן, בפסק השני שאמר רבא מחאה שלא בפניו אביה מחאה, מדובר בבורח מחמת ממון. ולעומת זאת, כאן, בפסק הראשון שאמר רבא, שאין מחזיקים בנכסי בורח, מדובר על אדם שבורח מחמת מרדין. ומבאר הרשב"ם, שאדם הבורח מחמת חוב ממון, מטרת הבריחה שלו היא כדי להשתמט מתשלום החוב עד שיהיה לו כסף כדי לפרוע את החוב. והוא אינו ירא למחות היכן שהוא נמצא, שהרי בעלי החוב יודעים שהוא אנוס ואין לו מה לפרוע את החוב, אז אין הם רודפים אחריו. כך שגם אם נודע מקומו על ידי המחאה להיכן הוא ברח, הוא אינו חושש. מה שאין כן, מי שבורח מחמת מרדין, דהיינו, מחמת שהוא רצח מישהו. והוא ירא למחות, פן יוודא המקום שהוא נמצא, וירדוף גואל אדם אחריו. שהרי גואל אדם פועל מתוך זה שחם לבבו, ואז הוא ירצה להשיג אותו כדי להרוג אותו. אז בבורח כזה פסק רבא, שהיות שהוא לא יכול למחות, אז אין מחזיקים בנכסיו. דהיינו, שמי שמחזיק בנכסיו, חייב לשמור את שטר המכר. עד לכאן דף ל"ח, למעוניינים בהרחבה, הזכיר רבי יהודה במשנה את המילה ספמיה. והסברנו שהכוונה לספרד, שזה דומה לשם הלטיני של ספרד, היספניה. במדרש תנחומא נזכרות אספניה וגליה, המושבות הרומיות. יש הסוברים כי מקור השם הוא בעברית כנענית או פיניקית, וזה מורכב משני מילים, אי שפניה, אי השפנים. לפי סברה זו, כאשר הפיניקים שהיו יורדי ים הגיעו לספרד, הם נתקלו בארנבונים, אותם חשבו בטעות לשפנים, ומכאן השם אי השפנים, שהפך לשם הלטיני היספניה, אשר התגלגל לשם הספרדי המודרני. פרשנות אחרת מציעה, כי מקור המילה אספמיה זה מהמילה ספון, חבוי מהעין, כך שמשמעות השם זה בעצם האי החבוי. בשל מרחקה של ספרד מארץ ישראל, נתפסה המילה אספמיה כמייצגת ארץ המרוחקת שנע הליכה לכל כיוון, ארץ הנמצאת בסוף העולם, כמו בדיון בסוגיה שלנו בדברי רבי יהודה. ספרד שמוזכרת במקרא לעומת זאת, היא העיר סרדיס שבאסיה הקטנה בדרום טורקיה, כך לדעת רוב החוקרים. ובעת תרגום התנ״ך לארמית בידי התנא יונתן בן עוזיאל, תורגמה המילה ספרד בתור אספמיה. ונראה כי המקור לתרגום זה, זה הדמיון של המילה ספרד, למילה הספרה, שזה ביוונית ארצות המערב. ורק בתקופת הגאונים, התקבעה הזהות בין המילה אספמיה לבין ארץ ספרד.